שלום אנשים וברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ פיפפליי. כן, אמרתי את זה כמו מטומטם, לא משנה. זה הסרטון של הפרק השני של צ'יטים לפיפה 16. מה יש לי היום? אני אידיוט. כן, יכול להיות שבקרוב ייגמרו לי הצ'יטים, אז כן, זה קצת בעיה. לא משנה, קדימה, בוא נלך. דבר ראשון שאתם עושים, כמו כל פעם, אתם הולכים לקוסטומייז. דבר שני, אתם הולכים לכאן. עכשיו, אתם לא הולכים לקריאט פלייר, אתם הולכים אחד ימינה, לאדיט פלייר, סבבה? ואז אתם נכנסים לקבוצה שאתם רוצים לעשות את הקריירה. ואתם, נגיד עכשיו אני רוצה את חמאס רודריגז, שהוא יהיה 99, סבבה? אז אתם לוחצים עליו A, ואז אתם הולכים אחד שמאלה, ואז אתם פשוט לוחצים נגיד על הטאק, ואתם מעלים לו הכל עד הסוף. עד הסוף, ממש ככה. ואתם לוחצים A אחרי זה, לא discard changes, כי אחרי זה פשוט מוחק לכם את כל הדברים. בעצם סקיל, נעשה לו הכל. תאמינו לי, בן אדם נדיר חמאס במציאות בכל מקום, אבל אני חושב שהוא כנראה לא ימשיך בריאל מדריד העונה, כי לזידן אין מה לחפש בו, כאילו הוא כמעט ולא נותן לו לשחק, אז כאילו חבל בשבילו על הקריירה שלו, כי הוא פשוט שחקן ממש טוב, ואני חושב שהם שמו אותו למחירה. אני לא בטוח, אני לא יודע כלום, אני לא מחובר, תאמינו לי. מה שאני כן יודע זה כן, לא משנה. עכשיו, דבר שני, אתם הולכים עכשיו את הגולקיפר, אתם לא תעלו לשום שחקן אף פעם. אתם עכשיו הולכים פשוט לדן, אתם עושים דן ו-apply and exit. זה מה שאתם עושים. ועכשיו, רגע, הנה אתם רואים חמאס רודריגז, איפה שאני נמצא עכשיו. חמאס רודריגז, הוא בעצם 99 בצד ימין, אתם יכולים לראות, עשיתי את זה בו לעוד כמה שחקנים. ועכשיו אם אתם רוצים נגיד שוער לעשות את זה, אתם לוחצים על השוער, אבל בשוער אתם צריכים למלא את הכל, גם את האטק, גם את הכל, אתם חייבים. פה בשוער אתם חייבים למלא הכל, פה בשחקנים אתם לא חייבים למלא הכל. בשחקנים אתם ממלאים הכל חוץ מהגולקיפר, שזה הדבר הכי חשוב. כי אחרת השחקנים לא יהיו לכם 99. אני לא מבין, זה באג דפוק, כאילו, what the fuck. אתם יכולים לעשות את זה, אבל זה כאילו חבל. וכן, אחרי זה אני אסביר אחרי שנגמור פה אותו. בואו נראה. אוקיי, כן, מקווה שאהבתם את הפרק של רוקט. טוב, אין לי כוח אליו. נגיד עכשיו עשיתם דן, apply and exit, אז אתם הולכים בקריירה, אתם הולכים לכאן, אתם הולכים לניו קרייר, אתם עושים ככה, מנג'ר קרייר, ואז אתם הולכים לקבוצה שעשיתם את זה שם, ואתם לוחצים על כל מה שאתם רוצים פה זה הדבר הכי חשוב. כל דבר שאתם תעשו את זה איתו, כל צ'יט שאני אראה לכם, זה יהיה הדבר שאתם תצטרכו לעשות. כמעט כל צ'יט שאני אראה לכם, אתם תצטרכו לעשות את זה. אתם הולכים אחד ימינה, ואז הוא רושם לכם current customized, אז אני לא יודע לומר את זה. וזה מה שאתם עושים, ואז אתם פשוט עושים נגיד 4 דקות, סטרלינג, לג'נדרי, לא משנה, ואז אתם קובעים אולי מקום, אם אתם רוצים, זה לא משנה, ואז יש לכם את זה. אם זה לא עובד, תאמרו לי. אני עדיין לא נתקלתי במישהו שזה לא עבד לו. רגע. אז אוקיי, מקווה שאהבתם, יעלה בקרוב עוד פרק של זה, וכן, של צ'יט חדש. אז אני הייתי פיפפליי, אל תשכחו לתת לייק וסאב ולפרסם את הערוץ לחברים, לכל מקום שאתם רק יכולים, ככה הערוץ שלנו יגדל יותר ויותר, ואולי התוכן יהיה גם שונה. ואני מצטער שה-DLC שהראיתי לכם היום בפרק של רוקט, ה-DLC, המכונית שעשיתי היא לא מה-DLC, אז אני מצטער על זה, וגם רשמתי את זה בפרק בתגובות שם, אז אני ממש מצטער. וכן, אז תודה רבה לכם,
אני הייתי פיפט פליי, עד שקראו לפרסם את הערוץ וסתם בלייק, אוהב אתכם.